אדם שאומר, הרי עליי עצים. אדם שאומר, אני רוצה להתנדב להביא עצים לבית המקדש. לא יפחות משני גזירים. לא יפחות משני גזירים. גזירים זה כוונה שני חתיכות של עץ גדולות. אדם שאומר, הרי עליי להביא לבונה לבית המקדש, לא יפחות מקומץ. קומץ זה המינימום של הלבונה שאפשר לנגוב. חמישה קמצים הם. אומרת המשנה, יש חמש מקומות שנאמר בהם העניין של קומץ. האומר, הרי עליי לבונה, לא יפחות מקומץ. המנדב מנחה יביא עמה קומץ לבונה. רוב המנחות צריך להביא איתם לבונה. אומרת המשנה, כמה לבונה צריך להביא? קומץ. המעלה את הקומץ בחוץ, חייב. אחד שמקטיר את הקומץ מחוץ לבית המקדש, חייב כרת. שני בזיחים טעונים שני קמצים. זאת אומרת, שני הבזיחים של לחם הפנים צריך לעשות קמיצה לכל בזיח על גבי המזבח. אומרת המשנה, הרי עליי זהב. בן אדם שנודר נדר להביא זהב לבית המקדש. איזה כמות. לא יפחות מדינר זהב. אדם שאומר, הרי עליי להביא כסף לבית המקדש. לא יפחות מדינר כסף. אדם שאומר, הרי להביא נחושת לבית המקדש. לא יפחות ממאה כסף. לא יפחות ממאה כסף. מאה כסף זה כמות קטנה מאוד. זה שישית מדינר זהב. מדינר כסף. דינר נחושת, סליחה. מאה. מאה של כסף, של מאה כסף, השישית דינר כסף, זאת אומרת, זה הכמות שהוא צריך להביא מהנחושת. פירשתי, ואיני יודע מה פירשתי, ברור שדבר, אדם נדר נדר, להביא זהב לבית המקדש, להביא כסף, להביא נחושת, הוא אומר, אני לא זוכר. לא זוכר מה התכוונתי. יהא מביא עד שיומר, לא לכך נתכוונתי. צריך להביא, אומר את הגמרא, צריך להביא מאותו כמות שנראה לו שיש סבירות הכי גבוהה, הוא לא זוכר גם איזה כמות הוא נדר להביא, יתחיל להביא, ימשיך הלאה להביא, ויביא ויביא, עד שהוא יגיד, זהו, כאן כבר לא מסתבר שזה הכמות שהתכוונתי לנדור, פה כבר הוא יהיה פטור מלאב. אז הוא מרגיש נאס ולגנטי. בדיוק, כן, כבר מה שצריך. אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, תנו רבנן, קורבן, כתוב בתורה פסוק, ונפש כי תקריב קורבן מנחה להשם. קורבן מלמד שמתנדבים עצים. אדם שרוצה להתנדב בבית המקדש להביא עצים, תבוא עליו בברכה. כמה? כמה אדם שלא אומר לך כמות. הוא אומר לך, אני מתנדב. לא אומר לך כמה? מינימום שני גזירים. וכן הוא אומר, והגורלות ייפלנו על קורבן העצים. שם כתוב, הפסוק הזה מדבר על עולי בבל. עולי בבל כתוב שהם קיבלו על עצמם, מספק לבית המקדש, גזרי עצים, חתיכות של עצים, בזמן בית שני. אז כתוב שם הפסוק הזה, שכמה צריך להביא? צריך להביא, אומרת הגמרא, צריכים להביא עצים. עצים, אומרת הגמרא, נכלל בשם קורבן, אם בתורה כתוב לך. ונפש כי תקריב קורבן מנחה להשם, אומרת מה קורבן, מה זה כולל בתוכו? עצים. מאיפה יודעים את זה? מה שכתוב אצל עולי בבל, שמה הם אמרו? הגורלות, יפלנו על קורבן העצים. רואים שעצים קוראים בשם קורבן. אז אדם שנודר להביא לך עצים. אבל מה הפירוש? שהגורליות ייפלת? טוב, עשו גורל ביניהם כל פעם מי זכה להביא את העצים לבית המקדש. אבל זה לא יכול להיות קורבן. אז זה מה שאומר את הגמר, זה קרוי בשם קורבן. לא בתור הקרבת קורבן, במובן של קורבן. כן, לא במובן של קורבן, הגמר אומרת שרואים בנביא שמשתמשים בלשון של עצים, כנראה זה מגיע לגבי המזבח, גם כן זה נכון בכלל שם קורבן. קורבן במין, קורבן כסף. כן, רבי אומר, עצים קורבן הם. אומרת הגמרא לפי דעת רבי, שעצים שאדם מביא, זה נחשב לקורבן גמור. איך? קורבן גמור, כמו בהמה שאתה מקדיש, רגע. עד כדי כך, תשמע, הנה, רגע, מה תסביר? כמו בהמה שאתה מביא לבית המקדש, יש קדושה לבהמה, קדושת הגוף לבהמה, זה לא כמו שאתה מקדיש שולחן לבית המקדש. שהשולחן אתה יכול למכור אותו ולהשתמש איתו, לא. עצים זה ממש קדושה כמו של בהמה, ולכן אומר לך רבי, טעונים מלח. כמו שכתוב לך בתורה, על כל קורבנך תקריב מלח, על כל קורבן צריך לשים מלח, כל בשר, גם על המלח, גם על הקורבן מנחה שאתה מביא. מה זה הקורבן מנחה? עצים? תשים עליו מלח. לפני שאתה מקטיר אותו, זה קורבן לכל דבר ועניין. ולא רק זה, הוא טעונים הגשה. אם למדנו שצריך להגיש
את הקמיצה, לוקח את הכלי, שם את זה על קרן מערבית דרומית של, של המזבח, גם את זה צריך, אומר את הגמרא, לפי רבי כך צריך לעשות. זה ממש, אומר את הגמרא, נחשב לקורבן גמור. אמר רבא, ולדברי רבי, עצים טעונים קמיצה. לא רק זה, גם צריך לעשות קמיצה. מה זאת אומרת? תפורר עכשיו את כל העצים, ותקמוץ מהם כדי שתוכל להקטיר על גבי המזבח. אמר רב פאפה, לדברי רבי, עצים צריכים עצים. כמו כל בשר שאתה שם על גבי המזבח, יש, מה יש קודם על המזבח? העצים. גם העצים עלינו שאתה מביא אותם בתור קורבן, חייב שיהיה לפני זה, עצים על גבי המזבח, כי זה קורבן לכל דבר ועניין. זה החידוש של רבי, וכך הוא לומד מהפסוק. ונפש כי תקריב קורבן מנחה להשם. מה זה כנפש כי תקריב קורבן מנחה להשם? קורבן לכל דבר ועניין, שזה שם של קורבן. אבל יש לנו מנחה שאנחנו יודעים שזה חמישה סוגי מנחות. נכון, הוא לא אומר שזה נכון. זה במובן של המנחות. לא, זה במובן של המנחות הרגיל, אבל זה... כן, כן, זה ודאי, זה לא מה שכתוב בתורה.